ומי יכול לראות ולגלות את הזמנים המופלאים בהם היו הם זוג יפה כל כך קשה וריב זה לא נורא כי אוהבים וגם סולחים ומתפשרים זאת אהבה אז מה אם עוד נשאר למה שהוא בתוך הלב שמסרב להיפרד אז שתפתח ותתאהב עכשיו נותרה השאלה היא מוכנה, היא מוכחה בשביל עצמה להשתחרר לתת מקום קצת לאחר למה היה יש מיליון סיבות לשכוח ולאהוב כל כך גם אם מופרט לפעמים או מה היה שתפסיק להסתבך ותפתח כבר את הלב שלה אליו למה היה יש מקום להשתולל ולחלום להתאהב שוב באמת לתת לה זמן גם להשלים אותה ואם היא רק תוכל לנוח קצת להתמכר כמו סירה אל הנמל הוגנת מזח מיוחל יום אחד היא תגלה שהעבר לא משנה ואם היא רוצה שוב לחיות שתחייך קצת ותתחיל לנסות למה היה יש מיליון סיבות לשכוח ולאהוב כל כך גם אם מופרט לפעמים או מה היה שתפסיק להסתבך ותפתח כבר את הלב שלה אליו מה היה תפתחי כבר את הלב שלך אליי